זה רעיון של המוח שלנו. אוקיי, עכשיו ככה, אם אני גננת, אני חושבת שהשיר הזה הוא מדהים ואפשר לקחת אותו קדימה יותר מריקוד, לסיים אותו עם הריקוד. ולכן, דבר ראשון, אני הכנתי פה כרטיסיות שמבחינה אוריינית ושפה זה מתאים לי עם הילדים. אז אחרי שאני פעם אחת מראה להם או מדברת איתם על המילים ומראה את הכרטיסיות, אז אנחנו מתחילים לעשות זיכרון גם של המילים של השיר מול התמונה. אז אני לא משמיעה עליהם, אני אומרת להם, טוב, עם חבר אני תמיד, מה? בנות? מושיט ידיים. נכון, עם חבר אני תמיד, וכולי וכולי. עכשיו, אם אני אחרי בפעם השנייה או השלישית, אני לא רוצה לשמוע. אם אני בפעם הראשונה או השלישית, פעם לקחת את זה, עם חבר אני תמיד, יודע להקשיב, אוקיי? אז ככה אני בעצם בונה את השיר עם זיכרון מזכה. עכשיו, אחר כך אני רוצה להמשיך עם המשחק הזה. אני מפזרת את הכרטיסים בחדר לא בדיוק לפי הסדר. איך שאני רוצה, בפעם השנייה, מתי באותו יום שאני רוצה. ואני מבקשת מילדים לבוא ולקחת לבחור כרטיס שהם רוצים. עכשיו, אם אני רוצה לכל ילדי הגן, אני צריכה להכין יותר כרטיסים. אם אני מתחילה עם קבוצה קטנה, כל אחד ימצא את הפתרון שלה. אז בואו נאמר, אני אבקש מאיזה 2-3 בנות לבוא פשוט לקחת כרטיס אחד שמעניין אותן. בואו אומר, נעשה פה רק הדגמה קטנה מה יהיה בגן.
אחד. זה בסדר. אוקיי. אז עכשיו, אחרי שכולם לקחו וכל אחד לקח את הכרטיס שלו ומסתכל עליו וחושב עליו, אני מזמינה ילד אחד, ואני אומרת לילד, מי לקח כרטיס? ולא... יופי. את רוצה לספר לנו משהו? תספר לנו סיפור שמתאים לכרטיס הזה. שקרה לך, שאת חושבת. כששיחקתי אתמול בבוקר עם נועה, והיא רצתה לחטוף את הגיר שלי, אמרתי לה שאם היא תבקש אני אתן לו אותו, והיא ביקשה ונתתי לה. מה כתוב? נדיבות. יפה, עוד אחת, עוד דוגמה אחת קטנה בגן, כן? תודה. משחקים ביחד. כן. הגננת אמרה, כולנו נצא חצר, אבל כמה דקות לא נצא שום דבר מהחצר. בואו נראה מי יכול. אז החלטתי שאני בחבר שלי. ללמוד, ואחר כך למשחקים. קודם כל זה כבר. עכשיו, מזה אפשר להמשיך עוד המון דברים. אחר כך, אז אני קודם כל יוצאת מפה סיפורים משמעותיים שהילדים מוציאים. אחרי כן, אני יכולה לבקש בשלב נוסף, אני לא נעבור פה עכשיו על כולם, אנחנו רוצים לראות את ההשתלמות, הבנו את זה. שלב נוסף, אני מבקשת מהם לבוא ולהניח איפה שהם רוצים. למשל, רק רגע, אני לוקחת רק אחד, רק לתסיעה אחת, שאני נאמר לקחתי אותה, ואני שמה אותה בחדר במקום מסוים. מי רוצה לבוא ולהניח אחריה. ואז זה לא חייב להיות כמו השיר. נאמר באה מישהי, בואי אני כאן בשבילך פה, מי עוד כמו מדפת לי באיזה אחד, קרוב יותר. אוקיי, כל ילד בא מתי שהוא רוצה, ומניח פה רכבת של כרטיסיות. אוקיי? מפה אני יוצאת כבר למשחק אחר. קודם כל, מי יודע, מי זוכר מה השורה של השיר הזה של חזק? תמצאו נו מהר. ואחר כך, ידיים? מושיט הידיים. ואחר כך? משחקים ביחד. שימו לב, הצענו פה שיר אחר, שאינה לא כתבה והילדים כתבו. כי אנחנו יצא לנו חרוזים אחרים לפי הכרטיסיות. אפשר לשחק פה המון, להמשיך מהכרטיסיות האלה. וכמובן בסופו של דבר לשיר, ואני בטוחה שעכשיו אם אני אשמיע את השיר, אתם תדעו אותו כמעט בעל דבר, כי עבדנו עליו. אפשר גם לעשות... כן. לגמרי. מפה לנצל את זה למסלול תנועתי, למסלול ללכת בחדר. כל דבר שאנחנו יכולים, לוקחים את כל נושא החברות והשיר הזה, נועשים אותו וממשיכים איתו הלאה. זהו, זה הרעיון של השיר. תודה רבה. קיבלתם כמה טיפים, כן? תודה. זה הורד שלנו שידע מכל דבר, משהו גדול.